שלום וברכה. היום אנחנו נמשיך בפרק חדש בספר ברית שלום, הדרכות לבני נוח. והיום אנחנו פותחים את פרק 5 על שמירת חיי האדם, או באופן אחר נקרא לזה הלכות איסור שפיכות דמים, שאסור להרוג. האיסור של ההריגה הוא כמובן איסור אוניברסלי. גם בלי תורת בני נוח, כל בני האדם הישרים בעולם מבינים שאסור להרוג. כך שאפשר היה לסכם את כל הלימוד הזה בלא תרצח. אבל אנחנו נראה שיש הרבה מאוד פרטים לדבר הזה, כי תמיד תשאל השאלה, מתי אולי כן אפשר להרוג, ומה נקרא חי ומה נקרא מת, מהו השלב שבו האדם כבר נחשב כחי, למשל העובר, מתי האדם נחשב כמת, למשל שאלה לגבי אדם הגוסס, וכדומה מהשאלות האלה. אז באמת אנחנו נראה שהפרק הזה כולל בתוכו הרבה מאוד פרטים. הבאתי כאן בהתחלה שני פסוקים מן התורה, האחד שנאמר במסגרת של הברית של הקדוש ברוך הוא עם נוח, והשני נאמר בעשרת הדיברות. הראשון, שופך דם האדם. באדם דמו יישפך, כי בצלם אלוהים עשה את האדם. מה פירוש הדבר? באדם דמו יישפך. שתפקידו של האדם לשפוך את דמו של מי ששפך דם. כלומר, זו אחריות על בתי המשפט, על המדינה, לא להניח רוצח בחיים. וכאן הדבר בא בצורה יותר מקוצרת בעשרת הדיברות, בדיבור השישי לא תרצח. אז זה בעצם אפשר לומר צווים אוניברסליים, מחייבים את כל בני האדם באשר הם. הווה נקרא את הסעיפים הראשונים. הסעיף הראשון הוא בא מדבריו, הוא כבר לא מדובר פה על הלכות, אבל על עקרונות. הראשון דבריו של רבי עקיבא. רבי עקיבא אומר, חביב אדם שנברא בצלם אלוהים. משמעות הדבר שאם האדם נברא בצלם אלוהים, ואיך שלא נפרש את המשמעות המדויקת של הביטוי הזה, זה אומר שיש לחיי האדם חביבות יתרה. נוסף על כך, אמר רבי עקיבא, ואהבת לרעך כמוך, פסוק הרי בתורה, זה כלל גדול בתורה. כלומר, אם אנחנו מדברים על מגמה כללית של התורה, אם אדם למד תורה או מלמד תורה, ומה שיוצא כמגמה כללית מלימודו, זה ואהבת לרעך כמוך, אנחנו יודעים שהוא מכוון לכוונתה של התורה. אם מה שעולה איננו ואהבת לרעך כמוך, זאת שאלה בכלל על ערך תורתו בכלל. עד כאן.